לקראת גמר המטבח, כל מודחי התוכנית יהיו כאן עם מטעמים שהם לא רק אוכל. ניפרד על רקע מה קורה לי, השיר מתקפל של אמיר חדד, שילוו אותו סטיב ועומרי. שיהיה יום מקסים, נתראה מחר. כל מה שקורה נוציא כבר מהדעת, ואת לא רוצה לגעת בלב הזה. מי שמסתכל חושב את משוגעת, כשאת בי משלחת את מה שהצטבר. אז אני מתקפל ועוזב כאן אותך ואת הכל. כן, אני משתדל כדי שכלום כבר לא ינבול, כדי שכלום כבר לא ייפול. מתקפל לי לה לה לה, לי לה לה לה. מתקפל לי לה לה לה, לי לה לה לה. עכשיו את לבדך, אני חופשי בינתיים, מרים את השמיים, כוכב על שמך. אני לא עוזב אותך, הראש עוד נח עלייך, והוא חולם לו על ידייך, שטן שהוא מלאך. אז אני מתקפל ועוזב כאן אותך ואת הכל. כן, אני משתדל כדי שכלום כבר לא ייפול. מתקפל לי לה לה לה, לי לה לה לה. מתקפל לי לה לה לה, לי לה לה לה. Come on. אז אני מתקפל. לידיעת הגולשי